שלום לכולם, אני אורי פלוטקין, אוסטאופט מתמחה בטיפול בתינוקות. בסרטון היום נבין איך נראה טיפול אוסטאופטי בתינוק. בתור התחלה, אני תמיד נוהג להסביר על הטיפול ומה התינוק עומד לחוות. לאחר מכן עוברים לתישול על התלונה איתה הגעתם, ועל פרטים נוספים כמו כמויות יציאות, דפוסי השינה, עלייה במשקל, וכמובן סיפור הלידה וההיריון עצמו. אלו פרטים שיעזרו לי להבין את כל התמונה המלאה. בשלב הבא ממשיכים לבדיקות בשילוב הטיפול עצמו. בין היתר אני בודק את טונוס השריר של התינוק, היכולת שלו להניע את הראש לשני הצדדים, את דפוס היניקה ותפקוד מערכת העיכול. הטיפול מתבצע בצורה עדינה ביותר בכמה מנחים, בהתאם למה שהתינוק מאפשר. זה יכול להיות על הגב, על הצד, על הבטן, או בכלל על הידיים שלי או של ההורים. אני תמיד בקשב לצורך של התינוק, ואם צריך גם נעשה הפסקות להאכלה או הרדמה. ההורה תמיד יהיה קרוב לתינוק, ואפילו יעזור לי תוך כדי הטיפול. במהלך או בסוף הטיפול, אדאג לתת תרגול ספציפי הביתה, שיאפשר לשמר ולשפר את הטיפול שעשינו. לאחר כמה ימים, נדבר ונבין איך הטיפול השפיע ומה אני ממליץ לעשות להמשך הדרך. וכמובן שאני פה לצדכם לכל שאלה או התייעצות.